אז מה שאתם רואים כרגע, אתם רואים את העשן מתאמר במספר מקומות. אנחנו בכוונה גם לא מציינים את המיקומים, אבל אתם רואים שכרגע עדיין יש פעולות כיבוי, הם כרגע בשלב של סיום. זה גם עשן שהוא מצריך טיפה יותר זמן עד שנחבא אותו, אבל כרגע מה שחשוב, אין נפגעים בזירות האלה. אתה העד שלי שהייתי בכמה אירועים אני בחיים. מי שפועל על פי ההנחיות באמת מציל את החיים שלו. אני מגיעה לפה היום לחניון אוטובוסים, אומנם זה חניון אוטובוסים פרטי, אבל אנחנו רואים את הנזק הגדול שנוצר כאן רק מרסיס שנפל, ולכן אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לפעול על פי הנחיות פיקוד העורף.